אנחנו היום בכנס בנושא מאוד מאוד חשוב, שעוסק בקשר המשפחתי של ילדי כפרי הנוער והפנימיות. הכנס הוא בשיתוף פעולה של הפורום הציבורי כפרי הנוער והפנימיות ומשרד החינוך, המינהל לחינוך התיישבותי. והחשיבות של המשפחה היא קריטית לצמיחה, להתפתחות, לחלום את החלום של הילד, לייצר לו תקווה, והמטרה הסופית שהוא גם יהיה הורה מיטיב. זאת המטרה העיקרית בעצם. בכפר הבן שלי מקבל מענה ראוי לצרכים שאני כהורה לא יכולה לתת לו. מסגרת מובנית, צוות מקצועי המיומן בטיפול בנוער, הכלה וטיפול סוציאלי ופסיכולוגי אישיים. אבל צריך להכיר בעובדה שיש צרכים שרק קשר בריא עם התא הייחודי הזה שנקרא משפחה יכול להעניק. התא המשפחתי זה המסגרת הקיומית הבסיסית ששם הילדים צומחים. וגם אם המשפחה איננה במיטבה והילד נאלץ בעל כורחו ללכת לפנימייה, עדיין הקשר חייב להישמר. זה מה שיוצר את היציבות, זה מה שיוצר את הרוגע, זה מה שפותח בפני הילד את היכולת להצליח בפרק הבא שלו, לא במשפחתו, אלא בפנימייה. בסופו של תהליך, כשבוגר מסיים את התיכון, את 4 שנות הלימוד שלו בכפר, או את 2 שנות הלימוד, יוכל לומר, אמנם פיזית לא הייתי בבית, אבל ההורים שותפים לתהליך ההתפתחות וההתבגרות שלי. ואם את זה נצליח, סימן שקורים פה דברים משמעותיים, ואנחנו מצליחים בעבודה החינוכית שלנו. קודם כל מחמם מאוד את הלב לראות איך אתם מתייחסים לנושא הזה, איך אתם באמת רוצים לדאוג לעתיד של הילדים. אין, זה חובה, פשוט לא לתת לילד לברוח מההורים או להתבייש בהורים שלו. הורה זה הורה, ילד זה ילד, וילד חייב את ההורים שלו, וההורים חייבים, זה משהו שהוא לא, אי אפשר לחתוך את זה.